חזר בדרך ללמברג. זה בעצם מהתורה הזאת, אחר כך, בהמשך הקיץ, הרב הדפיס את הליקוטי מוהר"ן, לכן התורה הזאת ממש בסוף של הליקוטי מוהר"ן, כי באמת סמוך מאוד לזה, הרב הדפיס את הליקוטי מוהר"ן, שזה החלק הראשון. התורה הזאת נאמרה בשמיני עצרת בחוץ לארץ, שמחת תורה, והחלק השני היא נאמרה אחרי זה שהרב נסע בעגלה, הקטע הסופי של התורה. שהאמנוסם נפתלי רדפו אחרי הרב. טוב, אז אנחנו נעשה איזו קריאה ראשונית של התורה. מישהו יהיה בעל קורא? רב דוד, מה נשמע? השתבח שמו, ברוך השם. עשיתי לך פדיון. אני אצטרך עוד אחד. מרים לאה, כן? מרים לאה? אני צריך עוד אחד. בסדר, העיקר שזכרתי נכון. נכון, דוד מרים לאה. אז מי מצנדב להיות בעל קורא? אני אקרא? בכבוד. אנחנו נקרא פעם אחת מהתחלה עד הסוף, בסדר? יש בבית. אני אגיד לכם להשגחה שהקלטות האלה שיש לך חלקם, זה היה באיזה מבנה בירושלים. מבנה כזה עתיק כזה, שהיה מקום ככה שעשית שש סדנאות וזה. והבאנו בדיוק הראש בבית. וכשגמרנו הייתי שם חודשים על חודשים, כאילו כל שבוע הייתי שם. לקראת הסוף, אחרי זה אני רואה שיש בחזית של הבניין, אז יש כזה כיתוב באבן, כמו שעושים פעם, מתי בנו את הבניין? כתוב, היי, פסיק, ריש פבית. הריש פבית. יאללה. שם השם נעשה ונצליח. דע, כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות. אפילו מי שהוא רשע גמור. בחוברת, מי שלא מוצא, שנייה אחד, אז זה יצא, יש פה תוכן עניינים, כל הדברים, 18, כן, בכבוד, סליחה, שקטעתי אותך, עוד פעם. דע, כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות, אפילו מי שהוא רשע גמור. צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע. על ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות, ויוכל להשיבו בתשובה. וזה בחינת ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. היינו שהפסוק מזהיר לדון את הכל לכף זכות. ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גמור, אף על פי כן צריך אתה לחפש ולבקש למצוא בו מעט טוב ששם אינו רשע. וזהו ועוד מעט ואין רשע, שצריך אתה לבקש בו עוד מעט טוב שיש בו עדיין, ששם אינו רשע. ואף על פי שהוא רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עדיין? איך אפשר שלא עשה איזה מצווה או דבר טוב מימיו? ועל ידי זה שאתה מוצא בו עוד מעט טוב, ששם אינו רשע, ואתה דן אותו לכף זכות, על ידי זה אתה מעלה אותו באמת מכף חובה לכף זכות, עד שישוב בתשובה על ידי זה. וזהו ועוד מעט ואין רשע. על ידי שמוצא בהרשע עוד מעט טוב, ששם אינו רשע, על ידי זה והתבוננת על מקומו ואיננו. היינו, כשתתבונן ותסתכל על מקומו ומדרגתו, ואיננו שם על מקומו הראשון, כי על ידי שמוצאים בו עוד מעט טוב איזה נקודה טובה, ודנין אותו לכף זכות, על ידי זה מוציאים אותו באמת מכף חובה לכף זכות. וזהו והתבוננת על מקומו ואיננו כנ"ל. והבן. לכן צריך האדם למצוא גם בעצמו. כי זה ידוע שצריך האדם להיזהר מאוד להיות בשמחה תמיד, ולהרחיק העצבות מאוד מאוד. כבר אצלנו כמה פעמים. אפילו כשמתחיל להסתכל בעצמו ורואה שאין בו שום טוב, והוא מלא חטאים, ורוצה הבעל דבר להפילו על ידי זה בעצבות ומראה שחורה, חס ושלום, אף על פי כן אסור לו ליפול מזה. רק צריך לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב. כי איך אפשר שלא עשה מימיו איזה מצווה או דבר טוב? ואף כשמתחיל להסתכל באותו הדבר טוב, הוא רואה שהוא גם כן מלא פצעים ואין בו מתום. היינו, שרואה שגם המצווה והדבר שבקדושה שזכה לעשות, הוא גם כן מלא פניות ומחשבות זרות ופגמים הרבה. עם כל זה, איך אפשר שלא יהיה באותה המצווה והדבר שבקדושה איזה מעט טוב? כי על כל פנים, איכשהו, על כל פנים, היה איזה נקודה טובה במצווה והדבר טוב שעשה.
כי צריך האדם לחפש ולבקש למצוא בעצמו איזה מעט טוב, כדי להחיות את עצמו ולבוא לידי שמחה כנ"ל. ועל ידי זה שמחפש ומוצא בעצמו עדיין מעט טוב, על ידי זה הוא יוצא באמת מכף חובה לכף זכות, ויוכל לשוב בתשובה, בבחינות ועוד מעט בן רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו כנ"ל. היינו כמו שצריכים לדון אחרים לכף זכות, אפילו את הרשעים, ולמצוא בהם איזה נקודות טובות. זה מוציאים אותם באמת מכף חובה לכף זכות, בבחינת ועוד מעט והתבוננת וכו' כנ"ל. כמו כן הוא יצא לאדם בעצמו, שצריך לדון את עצמו לכף זכות, ולמצוא בעצמו איזה נקודה טובה ועדיין, כדי לחזק את עצמו שלא ייפול לגמרי, חס ושלום. רק אדרבה יחיה את עצמו, וישמח את נפשו במעט הטוב שמוצא בעצמו. דהיינו מה שזכה לעשות מימיו איזה מצווה או איזה דבר טוב. כמו כן צריך לחפש עוד, למצוא בעצמו עוד איזה דבר טוב. ואף שגם אותו הדבר הטוב הוא גם כן מעורב בפסולת הרבה, כל זה יוצאים משם גם כן איזה נקודה טובה, וכן יחפש וילקט עוד הנקודות טובות, ועל ידי זה נעשים ניגונים כמבואר במקום אחר, במאמר ויהי מקץ מספר נ"ד, בחינת מנגן בכלי זמר, שהוא בחינת שמלקט הרוח טובה מן הרוח נחייה, עצבות רוח, האין שם. הכלל, כי נגינת הקדושה היא גבוה מאוד מאוד כידוע, ועיקר הניגון נעשה על ידי ברור הטוב מן הרע, שעל ידי שמבררים ומלקטין הנקודות טובות מתוך הרע, על ידי זה נעשים ניגונים וזמירות, עיין שם היטב. ועל כן, על ידי שאינו מניח להפיל את עצמו ומחיה את עצמו, במה שמחפש ומבקש ומוצא בעצמו איזה נקודות טובות, ומלקט ומברר אלו הנקודות טובות מתוך הרע והפסולת שבו וכו' כנ"ל. על ידי זה נעשים ניגונים כנ"ל, ואזי הוא יכול להתפלל וזמר להודות להשם. כי זה ידוע שכשהאדם נופל בדעתו מחמת גשמיותו ומעשיו הרעים, שרואה שהוא רחוק מאוד מאוד מן הקדושה באמת, אזי על פי רוב אינו יכול להתפלל כלל מחמת זה, ואינו יכול לפתוח פיו כלל, מחמת גודל העצבות והמרה שחורה והכבדות שנופל עליו, על ידי שרואה גודל עוצם רחוקו מהשם יתברך. אבל כשהוא מחיה את עצמו על פי העצה הנ"ל, דהיינו שאף על פי שיודע בעצמו שיש לו מעשים רעים וחטאים הרבה מאוד, והוא רחוק מאוד מאוד מהשם יתברך, אף על פי כן הוא מחפש ומבקש ומוצא בעצמו עדיין איזה נקודות טובות כנ"ל. הוא מחיה ומשמח את עצמו בזה, כי בוודאי ראוי לאדם להגדיל שמחתו מאוד בכל נקודה ונקודה טובה מקדושת ישראל שמוצא בעצמו עדיין. ואזי כשמחיה ומשמח את עצמו על ידי זה כנ"ל, אזי הוא יכול להתפלל וזמר להודות להשם. זה בחינת הזמרה לאלוקי בעודי דייקה, היינו על ידי בחינת העוד שלי, שאני מוצא בעצמי בחינת עוד מעט בן רשע כנ"ל. על ידי אותה נקודה, על ידי זה אוכל לזמר ולהודות להשם כנ"ל. וזהו הזמרה דייקה, היינו זמירות ובניגונים שנעשין על ידי שמלקט הנקודות טובות כנ"ל. והזהיר רבנו זיכרונו לברכה מאוד ללך עם התורה הזאת, כי הוא יסוד גדול לכל מי שרוצה להתקרב להשם יתברך, ולבל יאבד עולמו לגמרי חס ושלום. כי רוב בני אדם שרחוקים מהשם יתברך, עיקר רחוקם הוא מחמת מרה שחורה ועצבות, מחמת שנופלים בדעתם, מחמת שרואים בעצמם גודל קלקולם, שקלקלו מעשיהם כל אחד כפי מה שיודע בעצמו את נגעי לבבו ומכאוביו, ומחמת זה הם נופלים בדעתם, ורובן מייאשים עצמן לגמרי, ועל ידי זה אינם מתפללים בכוונה כלל, ואינם עושים אפילו מה שהיו יכולים לעשות עדיין. וכן צריך האדם להשכיל מאוד על דבר זה, כי כל הנפילות שבדעתו אף על פי שהוא מחמת מעשים רעים שעשה באמת, עם כל זה הנפילה שבדעתו והעצבות והמרה שחורה שנופל עליו על ידי זה, הכל הוא רק מעשה בעל דבר שמחליש דעתו כדי להפילו לגמרי חס ושלום. על כן צריכים להתחזק מאוד, ללך עם התורה הזאת ולחפש ולבקש בעצמו בכל פעם איזה מעט טוב ונקודות טובות וכו' לכנ"ל. ועל ידי זה יחיה וישמח את עצמו ויצפה לישועה עדיין, יוכל להתפלל ולזמר ולהודות להשם, מבחינת הזמרה לאלוקי בעודי כנ"ל. ועל ידי זה יזכה לשוב באמת אל השם כנ"ל. ודע שמי שיכול לעשות אלו הניגונים, דהיינו ללקט הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בפושעי ישראל כנ"ל, הוא יכול להתפלל לפני העמוד, כי המתפלל לפני העמוד הוא נקרא שליח ציבור, וצריך שיהיה נשלח מכל הציבור, דהיינו שצריך שיקבץ כל נקודה טובה שנמצא בכל אחד מהמתפללים,
וכל הנקודות הטובות יהיו נכללים בו, והוא יעמוד ויתפלל עם כל הטוב הזה. וזהו שליח ציבור שצריך שיהיה בו בחינה גבוה כזאת, שעל ידי זה יהיו כל הנקודות תאבים אליו ויהיו נכללים בו. ומי שיכול לעשות ניגונים הנ"ל, דהיינו שיכול לדון את כל אדם לכף זכות, אפילו את הקלים והרשעים, אם משתדל לחפש ולבקש למצוא בכולם נקודות טובות כנ"ל, שעל ידי זה נעשים ניגונים כנ"ל. זה הצדיק שאוחז במדרגה זאת, יכול להיות חזן או שליח ציבור, דהיינו להתפלל לפני העמוד, כי הוא יש בו בחינה זו הצריכה להשליח ציבור הגון באמת, שצריך שיהיה בו בחינה שיהיו כל הנקודות טובות תאבים אליו ויהיו נכללים בו כנ"ל, כי הוא יכול לקבץ כל הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בפושעי ישראל כנ"ל. ודע שיש בכל דור ודור רואה, והוא בחינות משה, שהוא ראיה מאמנה, וזה הרואה הוא עושה משכן. ודע שתינוקות של בית רבן מקבלים הבל פיהם שאין בו חטא, וזה המשכן. ועל כן התינוק שמתחיל לקרוא ולהיכנס בתורה, הוא מתחיל מן ויקרא אל משה, שהוא אל א' זעירה, כי ויקרא מדבר מגמר הקמת המשכן, שאז קראו השם יתברך והתחיל לדבר עמו מהמשכן. על כן משם מתחילין התינוקות, כי משם מקבלין הבל פיהם כנ"ל, ומשם מתחילין לקרות ולהיכנס לתורה, לתוך התורה. ודע שכל הצדיקים שבדור, כל אחד ואחד הוא בחינת רואה, כי בכל אחד ואחד יש בו בחינת משה, כל אחד ואחד לפי בחינתו הוא עושה בחינת משכן, שמשם מקבלין התינוקות הבל פיהם כנ"ל, כל אחד לפי בחינתו, לפי בחינת המשכן שהוא רוצה. וכן יש לו תינוקות שהם מקבלים משם. נמצא שיש לכל אחד ואחד מצדיקי הדור סך תינוקות שהם מקבלים הבל פיהם ממנו, כל אחד לפי בחינתו כנ"ל. וזה בחינת מה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה, שתינוקות מתבססים על עוון הדור, כלומר רואי את ידיעותייך המסכנות הרועים, שמתמשכנים על הרועים, וזהו על משכנות הרועים, שהם מקבלים הבל פיהם מבחינת המשכנות של הרועים, דהיינו הצדיקים שבדור, כל אחד עושה משכן כנ"ל. אך לידע כל זאת, דהיינו לידע כל צדיק וצדיק איזה הם התינוקות השייכים לו, וכמה הם מקבלים ממנו, ולידע כל הבחינות שיש בזה, והדור שיבוא מהם עד הסוף. דע מי שיוכל לעשות ניגונים הנ"ל, הוא יכול לידע כל זה. וזהו סוד מה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה במשנה, באמת אמרו החזן רואה היכן התינוקות קוראים. החזן דהיינו מי שיכול לעשות הניגונים הנ"ל, שהוא יכול להיות חזן או שליח ציבור ולהתפלל לפני העמוד כנ"ל. הוא רואה ויודע היכן התינוקות קוראים, היינו אצל איזה צדיק הם מקבלים הבל פיהם, שעל ידו הם קוראים ונכנסים והתורה כנ"ל. מה אתם רוצים שנדבר? יש פה המון דברים, בוא תראה לנו מה יש קצת. לא, מה אתה רוצה שנדבר? אתה כהן, לא? איך למצוא את הנקודה הטובה שבתוך כל אחד בעצמו? איך למצוא? איך למצוא ולהעצים אותה. כן. מה זה נקודה טובה? זה מאוד מאוד קשה לי לעשות את זה על אלו שמציקים לי, שעושים לי בעיות, שאני צריך אחרי זה לדון אותה ולמצוא להם טוב, זה כאילו, אני ממש לא מסוגל לעשות את זה. אני מבין אותך. יש נקודה בסיסית בלגנות של זה, אני לא מבין אף פעם, אין כבר בפסוקים הרי, היה בפסוק אחד, שניים. גם על אלוקים בעודי, בעוד מעט טוב שלי. כתוב פה בעודי, כתוב שם עוד מעט טוב. ואיזה עוד, מי אמר שזה דווקא עוד מעט טוב? זה ככה משאלה מההתחלה, שהחקרנית כזאת שמציקה לי כל הזמן. מה הקישור פה? כן. כן, הפסוקים פה דורשים
מסביר, ברור. אפילו שנגיע לפסוקים ולהסברים, אולי כמה דברים, כמה נקודות יסוד כזה אולי. אולי נקודות יסוד קצת. טוב, אולי אנחנו נראה כמה נקודות יסוד קצת. אתה שאלת על המושג של נקודה טובה, נכון? בוא נפתח בעמוד 90. בליקוטי הלכות, ככה עבדו וכך. יש עוד, יש עוד. יש לכולם את החוברת. רבי יהודה, יש לך את החוברת? אז תביאו לו. מה שלומך? שבח להשם. איך היה החג? עמוד 90. אנחנו נראה זה כתלוגתי הלוחס שייתן לנו קצת. אנחנו נכנס את השאלה הזאת של רבי אברון, היא שאלה חשובה, אבל את הביאורי הפסוקים נגיע לשלב יותר מאוחר קצת. קודם אולי נראה כמה נקודות יסוד. העניין של נקודה טובה. אז מה זה המושג הזה, נקודה טובה? זה הלשון שהרבי השתמש, נכון? נקודה טובה. הנה, הזכרתי לו. מקליפ עכשיו. שם זה לא נקודה, זה סתור קצת מה שאנחנו מנסים להגיד עכשיו, קצת. לא יסתור, אבל בוא נראה, עמוד 90. חבוד, מי בעל קורא? נראה פסקה בליקוטי הלוחס. אולי מישהו מהחדשים, נו, זה יכניס אותם בפנים. נו, איך קוראים לך? אסף, תקרא. ואחר כך קוראים פרשת החודש, כי זה בחינת קידוש החודש, בחינת מילוי הלבנם ופגימתם. כי זה ידוע שכשישראל הם חס ושלום במדרגה פחותה, זה בחינת פגם הלבנם, כתרוג הירח, שמשם באים כל הפגמים והחטאים חס ושלום. ועל כן כשיש ישראל מתעורר ומוצא בעצמו נקודה טובה, ועל ידי זה חוזר בתשובה כנ"ל. זה בחינת מילוי הלבנם ופגימתם. בחינת קידוש החודש, כי עיקר קידוש החודש הוא על ידי בחינת הנ"ל. כי בתחילת החודש, בעת שרואים את הלבנה לקדש אותה בבית דין, אזי היא קטנה ודקה מאוד מאוד, ואזי היא רק בבחינת נקודה. היינו בחינת נקודה טובה הנ"ל, שהיא בחינת שחורה אני ונערה. כנ"ל. היינו, כשהלבנה היא בתכלית המילוי בסוף החודש, אזי צריכים כל ישראל לחפשה ולבקשה, עד שמוצאים ידי ראייה איזה נקודה קטנה מהלבנה, ואזי מקדשים את החודש בבית דין, שהוא בחינת תיקון ומילוי הלבנה. כי על ידי בחינת הנקודה לבד, בחינת נקודה טובה שזוכים למצוא בתכלית המילוי. על ידי זה מתקנים ונכנסים באמת לקו זכות וכו'. כנ"ל, שזהו בחינת תיקון ומילוי הלבנה מפגימתה וכו' כנ"ל. ועל כן אומרים הבית דין וכל ישראל מקודש. כי על ידי הנקודה לבד מתקדשים וכו' כנ"ל. על ידי שדנים לקו זכות. וזה בחינת שכולם אומרים מקודש. היינו שעל ידי דבריהם מעלים את הלבנה מבחינת פגם ומיעוט לבחינת תיקון ומילוי, שזהו קדושתם. על ידי הנקודת אור לבד שראו מהלבנה, וזהו בעצמו בחינת הנ"ל. כי על ידי קטרוג הירח נטמעתה, ואז נתן להשם יתברך את הכוכבים להפיס דעתה, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה. ובראשית רבה הוא מובא בפירוש רש"י כי הכוכבים מרמזים על בחינת הנקודות טובות שנמצאים בכל אחד מישראל, שעל ידם נכנסים לקו זכות באמת, על ידי שדנים אותם לקו זכות כנ"ל. בבחינת ומצדיקי הרבים ככוכבים וכו'. מצדיקי הרבים, היינו צדיקי הדור שדנים את הכל לקו זכות,
ועל זה נכנסים אפילו פושעי ישראל באמת לכף זכות כנ"ל. נמשיך? כן, עוד קצת. וזהו בחינת כוכבים, בחינת ומצדיקי הרבים ככוכבים כנ"ל. כי הכוכבים הם בבחינת נקודות, כי זה הפסוק ומצדיקי הרבים מדבר שם בסוף דניאל עניין הנ"ל, כמובן שם התבררו והתלבנו והצטרפו רבים והרשיעו רשעים וכו', והמשכילים יזהרו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים וכו'. היינו שבעקבות משיחה בסוף הקץ, שאז יתגבר חס ושלום סטרא אחרא כידוע, ואז יהיה גודל הבירור והצירוף, בחינת התבררו והתלבנו והצטרפו רבים וכו'. ואזי יהיה עיקר התיקון על ידי בחינה הנ"ל, על ידי מצדיקי הרבים, היינו על ידי הצדיקים שידענו את כל העולם את הכל לכף זכות, וימצאו נקודות טובות אפילו בהפחותים מאוד מאוד, שזהו עיקר עבודת הצדיקים. ועל ידי זה דייקה יבוא משיח וימרא בימינו, כי זה בחינת משיח וכו' כנ"ל. וזהו והמשכילים יזהירו וכו', ומצדיקי הרבים ככוכבים וכו', כי עיקר התיקון והגאולה בקץ האחרון יהיה על ידי בחינה זו, על ידי בחינת הנקודות טובות הנ"ל, שהם בחינת כוכבים וכו' כנ"ל. וזהו בחינת הללו כל כוכבי אור, כי על ידי הנקודות טובות שהם בחינת כוכבים המאירים, על ידי זה יכולים להודות ולהלל להשם, בבחינת הזמרה לאלוהי בעודי כנ"ל. וזהו בחינת שנתן להלבנה את הכוכבים להפיס דעתם, כי על ידי בחינת הכוכבים שהם בחינת הנקודות טובות כנ"ל, על ידי זה מתקן פגם הלבנה כנ"ל. פה הרב נוסון משתמש להסביר לנו מה זה נקודה טובה. יש מושג, נקודה טובה. אז הוא נותן פה שתי נקודות עיקריות, אני נסביר קצת מה שקראנו. אחד זה הירח בתחילת המילוי שלה, שהיא דקה מאוד. והדוגמה שנותן זה עניין של הכוכבים. אז המנוס אומר שמקיצור ירח, משם נמשכו כל העוונות, ואז פרשת השבוע, מה שקראנו השבוע, ואת הכוכבים הרש"י אומר, מכיוון שמייט את הירח, אז נתן את הכוכבים להפיס דעתה. זאת אומרת, נהיה מציאות של עוון, של חשכות, ואז נהיה מציאות של כוכבים, וזה מפיס דעתה כאילו כמו מנחם את הבן אדם בתוך המציאות הזאת. מתוך הביור הזה יובן הקושי שיש לאדם בעניין הזה למצוא נקודה טובה ולשמוח בה. למה יש בזה קצת קושי? מה מיוחד יש באור הכוכבים ובאור הלבנה? בלבנה, כמו שהוא מתאר פה, בתחלת הזה. הדבר המיוחד שיש בשתיהם, שזה אור שלא מהיר. זה אור, אבל הוא לא מהיר. אתה רואה כוכב, אתה רואה שיש שם אור. הקור הזה לא מהיר. אותו דבר, הירח ממש בהתחלה שלו, זה לא מהיר. באמצע החודש, אתה אפילו נמצא במקום חשוך, אתה יכול להשתמש לאור הירח. אבל בתחילת החודש הוא נראה זמן קצר מאוד, דק מאוד, זה לא משהו בכלל שאתה משתמש בו. אותו דבר הרעיון של הכוכבים, להפיס דעתה. זאת אומרת, שנייה מציאות של חשכות, זאת אומרת שנפגע מהאור, ואז נשאר בחינה של נקודה. זאת אומרת, כשאנחנו תופסים, התפיסה שלנו של דבר טוב שיש בנו, שיש בשני, שיש בעצמו, אז אדם מספר סיפור. אתה רוצה להגיד איזה משהו טוב על איזה מישהו, אז אתה מספר איזה סיפור על הבן אדם הזה, הוא עשה ככה, הוא היה ככה, הוא עשה הלך לשם, וואו, כן, עשה איזה מסע חצת, ואלדיקר כזה, כן, מתפלל, קדושה, כל מיני דברים שאנחנו מספרים על אנשים, נכון? מה מיוחד לכל הסיפורים האלה? שיש פה איזה משהו, יש פה... כן, יש פה איזה סיפור שהוא אור, הוא יכול להעיר לי, עובדה שאני מספר. וזה מאיר לי האור הזה של העבודה של אותו אחד, אני יכול לקחת עם האור הזה עוד להדליק עוד נר ולהעיר לבן אדם אחר. חיים, מה נשמע? בוא נזכר שלא חוברת. תביאו שלא חוברת שם. אתה תדאג לסוף את זה, ורון? את החוברות, כן? בסוף השיעור פשוט נניח את זה לשולחן כדי שיהיה לנו את זה בהמשך הדרך.
תביא לו את זה, בבקשה. אז שכתוב פה נקודה טובה, אז הרב נוסון נכנס פה בגאונות מאוד שקשה לראות את זה בהשקפה הראשונה. ברגע שנהיה מציאות של קליפות וחשכויות, שזה הקטרוג הלבנה, הנקודה של להפיס את הדעת, זאת אומרת, הנקודת הנחמה שבתוך החושך הזה, יש כוכב, כוכבים. עכשיו, הכוכב הוא אור, אבל זה לא אור שמאיר. הבנתם מה שאני מדבר? המצליגה הרבה כוכבים זה מושג על הנסולה, זה על ה... יש כמה דברים. הרב נוסון כותב פה, הוא מדבר על צדיקי רבים, שהצדיקים המצדיקים את הכוכבים, את הרבים ככוכבים, זאת אומרת שמגלים את ה... עושים, מעלים את זכות על ידי נקודת הכוכב שהם מוצאים. דרך אגב, חז"ל, בחז"ל שמזכים מצדיקי רבים, על מי זה הולך? על מלמדי תינוקות, שרבנו מזכיר בסוף התורה. הרב נוסון מכניס את זה בפנים, ולא רואים את זה בהשקפה הראשונה. הצדיקים האלה שעל ידם בסוף הגלות והם יבואו הגאולה במשיח, הם יודעים את הסוד הזה של הכוכבים. הסוד הזה של ערך, של מה זה נקודה טובה. עכשיו, זה סוד גדול מאוד, כי אנחנו, התפיסה שלנו שמשהו טוב, זה משהו טוב. אני למדתי, אני יכול לספר לבן אדם, למדתי, ועם האור הזה שיצרתי, אני יכול להעיר למישהו אחר גם כן, שיהיה לו איזה חשק ללמוד, אז זו הדרך. אבל נקודה טובה היא לא מאירה כלום. זה אור שלא מאיר. אז מה טוב בזה? אבל זה אור. זה שעלו כל כך באור, אז הגמור, הפסוקים אומרת, לומר בתחילת פסוחים שם. אור כוכבים גם מאור. כן, כן. שהיית אומרת שזה אור. נכון, שם בתחילת פסוחים, הדיון של ה... מה זה אור, כן. אור ל-14, כן. כי באמת הכוכב, זה נקרא אור. אדם נמצא עכשיו בסוף החודש, יום האחרון של החודש. נמצא מקום, יש כוכבים. נגיד שאין שום תאורה. היום זה קשה למצוא, בארץ בפרט, הכל כזה קטל פה. כן, בחוץ לארץ אפשר למצוא פה, הכל... פעם לקחתי איזה חבורה של בחורים, עשינו אותם ציול בנגב. הולכים שם, אני לא יודע, מתחת לאדמה, כאילו, אני לא יודע מפוצץ. מתחת לאדמה, קופץ איזה פקח של רשות הטבע, לא יודע מפוצץ הבן אדם, באמצע המדבר. עכשיו, אחד הבחורים, יש איזה מסלול, שום דבר, אתה יודע, זה הכל חול קפץ, כנסות, כללות, זה מפוצץ, משהו, יש מקום משהו עולם הטבע, כן, פה קשה בארץ, הכל קטן כזה, אבל בוא נגיד, הכל מצולם, תמיד יש איזה יישוב קרוב, אבל בוא נגיד איזה מקום שבן אדם נמצא חושך, סוף החודש, אפילו ביום הראשון של החודש, אכפת לי, זה שנייה אחת, זה מהיר מאוד קטן, ויש לו כוכבים. מה הוא עושה בכוכבים האלה? הוא יכול לנווט את עצמו, יפה, אבל הם לא מאירים לו. זה הרבה, הם לא מאירים לו. זה הרבה מקומות שרואים את זה. באמצע החודש, בתחילת החודש אין כלום. זה לא משהו, זה משהו קצר יותר. יש ירח, זה מצלחה, זה סירוף. אז כוכב זה מין דבר כזה שהוא אור שלא מאיר. עכשיו, כשאדם נופל לחשכויות ונופל לקליפות, שזה הקטרוג של הירח, אז יהיה אומרים שאדם נפל לחושך גמור. ואז בא ונוצר הכוכב, להראות שגם בחושך הגמור יש אור. רק האור הזה יש לו משהו מאוד מיוחד, שמזה צריך צדיקים, שמצדיקי הרבים, שהם קולטים, האדם, אם הוא לא מקושר לצדיק אמיתי, הנקודה הטובה הזאת, אצלו אין לה משמעות בכלל. למה? היא מעורבת בשלושה דברים, בפסולת, מחשבות זריות ופגמים הרבה. זה כל כך מעורבב שזה נקודת אור כזאת צנעה, שלקורה אין לה שום חשיבות. לכן בן אדם
קשה לו בכלל להחיות את עצמו מאיזה נקודה טובה. לא מספיק אחד, צריך לתת עוד נקודה. לפני העניין של נקודה. עצם המושג של נקודה זה משהו שאדם לא כל כך, לא נראה איזה משהו שהוא, כן, שהוא יכול לעשות מזה איזה משהו. עכשיו, הבחינה הזאת של נקודה טובה היא תמיד נמצאת אצל הבן אדם. זאת אומרת, גם כשיש קיצור ירח, קרי שיש אדם נופל לתוך חלשכות, אז יכול להיות שאור, הוא לא נמצא באור, הוא לא נמצא במקום כזה שיכול להשפיע, שיכול לעשות משהו, שאפשר לקחת את מה שהוא עושה ולהעיר את עצמו ואת הזולת ואת הידע מה. אבל נשאר נקודה מסוימת שלו, שזה הצדיקים הגדולים, הם מצליחים להעיר את הנקודה הטובה הזאת. עכשיו, המושג של נקודה הוא גם כן די מדויק, כי מה זה המושג של נקודה? זה רק קצת, זה כלום. נקודה זה דבר שהוא, אין לו כלום. אתה לקח עיפרון, שמת נקודה, מה יש לך פה? זה לא ציור, אפילו זה לא קו אפילו. אפילו זה לא קו, זה נקודה בעלמה. עוד לא התחיל לבצר כלום. זאת שני אומרים, הצבעת על הנקודה. כאילו, יש ביטוי כזה, כאילו אומרים, שמת את ה... הבנת את ה... לא, זה משהו אחר, זה הולך לדיוק, הנקודה, זה כבר מדויק, אז הראילה משתמשים בזה, שאתה יכול לדייק. אנחנו מדברים פה על נקודה אחרת. שנקודה מצד עצמה היא דבר שהוא גולמי, הוא לא חסר משמעות, הוא חסר... הוא כלום, כביכול, אבל הוא נקודה. ממנו אפשר לעשות עוד נקודות, לעשות ציור, אפשר לעשות קו, אפשר לעשות הרבה דברים, אבל הוא מצד עצמו, זה נקודה. עכשיו, כשאדם נמצא בחושך, מה שנשאר זה נקודה. אדם עד שלא מתקרב לצדיק, האמת, הנקודה הזאת היא לא משהו שיכול לעשות מזה כלום. הפוך, זה יכול להפיל אותו עוד יותר. זה מה שיש לי. אחרי שנים, אדם מבוגר, עבר את החיים, אדם גיל 20, 30, 40, 50, מה יש לך בחיים? אין, זה נקודה. לכן, הרמוז שנכנס פה, שהמצדיקים, שזה הרואה, זה שיודע לדון זכות, מצדיקי הרבים, הוא אומר שזה מה הבירור האחרון שבימות המשיח, הוא מביא פסוק גדליאל, הצטרפו והתלבנו רבים. על מה הם הצטרפו והתלבנו? מה הבירורים שיהיו? האם אדם יצליח לברר את הנקודה הטובה? פירוש הנקודה הטובה הזאת היא תהיה דבר בעל ערך אצל האדם או לא. ואומרים לו ברוח קודשו ניבא שזה יהיה הבירור האחרון שדניאל התנבן עליו. המשכילים הזהירו והתלבנו והצטרפו רבים, מוצדקי רבים ככוכבים, שהבירור הזה, זה הבירור הזה שבתוך כל החושך סוף סוף הנקודה הזאת יש בה משהו טוב. אבל דווקא הצדיקים, אבל לא שהבירור יהיה העבודה של הצדיקים למצוא בנו נקודות טובות. אז זה הבירור של יהיה בדור האחרון שאנחנו ודאי נמצאים בתוכו. לפחות יש דבר אחד שאי אפשר לחלוק, שאנחנו כל סימני משיח כבר... הכל, זה כבר לא סימנים, זה כל... יציגות. כן, כבר... נראה לי זה דבר היחידי של מחליקס הזה. אז זה מושג של נקודה. אז הקושי של האדם, תשובה לרמנוס, מה שדיבר, הקושי של האדם, שהנקודה הזו, שהנקודה טובה, זה נראה אצל אדם לדבר שהוא חסר משמעות לחלוטין. אבל כשאדם מברר ומנקה ונשאר רק על נקודה, אז יש בנקודה הטובה הזאת גם משהו טוב. אפילו שהוא בקטנות שבקטנות. בן אומר גם שבעצם הבירור של הרוח טובה מהרוח רע הוא כבר יוצר משהו, מציאות חדשה.
עצם עבודת הבירור. עיקר הבירור זה לקחת את הנקודה הזאת, זה להפוך אותה לבר משמעות. כשנמצא בתוך הקליפות אצל אדם, זה לא נראה דבר שיש לו משמעות אצל האדם. הבירור שהטוב מהרע, זה בעצמו, שהנקודה הטובה הזאת היא דבר שיש לו משמעות עמוקה, הכי חזקה שיש בעולם. שאפילו אדם בתוך החושך, נשאר לו איזה משהו. עם המשהו הזה הוא לא יכול לכתוב ספר, עם המשהו הזה הוא לא יכול להתחתן כביכול, עם המשהו הזה הוא לא יכול ללמד, עם המשהו כאילו הוא לא יכול לעשות שום דבר, כי זה רק נקודה. הצדיק, הוא לוקח את המשהו הזה ומגלה את האדם שמהמשהו הזה אתה מתחיל להיבנות. זה נקודת הבנייה שלך. גם סתם כשמצרים משהו, אני זוכר עוד לפני שהדור של המחשב, אבא שלי זכרון לברוך היה מהאדריכל, אני זוכר שהיו מסרטטים דברים, אז שמים, לוקחים את העיפרון, עושים נקודה, ואז מהנקודה הזאת גם שרבטים ככה. אז הנקודה הטובה, הלשון הזאת של נקודה, רואים שהרב נוסון, כשהוא רוצה לבאר מה זה נקודה טובה, הוא נותן דוגמה לדבר שמתאים למושג הזה, נקודה טובה. זה מובן? כמו כוכבים או כמו הלבנה? אז הוא נותן שתי דוגמאות. הלבנה, הוא נתן דוגמה, בלבנה בתחילת המילוי שלה שהיא דק מאוד, ונתן דוגמה של הכוכבים. הלבנה זה שאין ממשות. בהתחלה היא דקה, הוא כותב, היא דקה מאוד, זה רק צריך עדים, צריך לחקור, צריך לחפש, ראוי זה משהו. דבר שמהיר לא צריך לחפש. העדות החודש, יש עדים, צריכים לחפש, לראות איזה דקות של לבנה, כי באמת היא לא מהירה בכלל, היא משהו. זה מובן? יש שאלות? עד שדיברנו עכשיו? אוקיי. אומרים זה גם בחידוש הלבנה, זה שמקדשים את הלבנה. זאת אומרת, האור עצמו לא מספיק, ראית? זה מה שאומר. זה מה שאומר פה. זה מה שאומר, מקודש, מקודש, מקודש. צריכים לומר את זה, להעלות את זה. זאת אומרת... כשאומרים מקודש, מקודש, כי כביכול תלמידי חכמים הם מצמיחים את הלבנה? כן, הם מקדשים את זה. הם מאשרים את האור הטוב שלו. זה נותן לזה קדושה, כי אצל אדם זה לא נראה קדושה. למשל, בן אדם, יש לו איזו נקודה שהוא, לא יודע, הוא נגיד, הוא מצב כלכלי קשה, והוא לא שודד את הבנק, נגיד. יש לו אפשרות אולי, נגיד לפרוץ את הכספומט, לא יודע, נגיד שיש לו איזה... אבל אצל אדם, זה לא... אז המקודש, מה שהצדיקים מגלים, זה הטוב של אדם שנמצא בבחינה של נקודה. והרב נוסון מבאר באמת שבקיצור ירח, הטוב שלנו נהפך להיות נקודות. ירח היה גדול, כזה מהיר, הפך להיות ניצוצות כאלה, נקודות. טוב, אז זה מושג אחד שחשוב להבין אותו בתורה. אולי נסביר עוד כמה מושגים. אבל זה מאוד יפה, רואים עכשיו נוסון, מי שקורא את הלקוטי ההלכות, איך רב נתן מבאר דברים שבהשקפה הראשונה זה עובר לנו ככה, כן? הנקודה טובה זה משהו טוב שהוא רק נקודה, הוא לא נראה בעל משמעות, והבירור שהטוב מהרע זה לגלות, כן, יש איזו משמעות עצומה. בסדר? וזה נעשה על ידי הצדיקים, שהם מבחינת החז"ל, מבחינת
המלמדי תינוקות, שמצדיקים את הרבים, וזה בירור שיהיה בדורות האלה שאנחנו נמצאים. וזה התלמלו והצטרפו רבים, אדם צריך הרבה בירורים עד שיהיה מציאות כזאת, שבלי הבירור הזה אדם לא יהיה חשכות כזאת, שהוא לא יכול לצאת מהחושך שלו. טוב, עוד אולי איזה משהו, יש עוד משהו שאתם אומרים, איזה נקודה בצורה, בואו נחשוב. מה בעצם הצדיק, איך הצדיק בעצם עושה, כאילו, שהוא מגדיל את הנקודה, מה בעצם הוא עושה, מה הפעולה שהוא כל כך מתפאר מהנקודה, כאילו, איך זה עובד, הצדיק שלוקח את הנקודה ומגדיל אותו, ומזה הוא חי את האדם, אז איך זה, כאילו, איך הוא עושה את זה? לא, כי הוא מנקה את הפסולת. למה זה אדם זה נחשב? נגיד, אדם, למשל, יש לו כיפה. אז אדם רגיל, הוא לא יחד את עצמו שיש לו כיפה, הוא יגיד לעצמו, שמה, יש לי כיפה, כי נולדתי דתי. יש לי כיפה, כי זה פדיחה, מה, אני הולך בלי כיפה? יש לי כיפה, אני אפילו לא חושב שיש לי כיפה, זה כמו עושים נעליים בכלל. אז אצל אדם יש הרבה פסולת, שלא נותן את אדם להחשיב את הדבר הזה. הצדיק מברר את הפסולת, ואז נשאר, כן, יש לי כיפה, אחרי כל הדברים האלה, שאני נולדתי דתי, ואני שם בגלל שישבו שם החברה, ואני בכלל לא מקשיב את זה, ואני בכלל לא שם לב את זה בכלל, ואצלי בכלל זה כמו עושים נעליים. אז יש קליפות על זה, כן? זה נקרא עכשיו פניות, פגמים, כל מיני דברים. אז אני מברר את כל, מוציא את כל הפסולת הזה, ואז נשאר הדבר בעצמו, אדם יש לו כיפה, אפשר לקרוא. יש מקום, סוגיה מאוד מרכזית פה, זה העניין של הקידום לקו זכות. כן. גם יש הרבה שאלות על זה, כי גם יש כביכול כמה מקומות שזה, לא תרתי לסתר, אבל מקומות שרבנו אומר לא מלמדים זכות על נשיא, או אסור על... הדבר הזה, הסוגיה הזו שאתה מדבר, היא מבוארת בבירור הליקוטים. קו זכות לפני זה הוא... מה? אני צריך לצבע נקודת טובה לפני שתדן אותו... בעצם המושג של קו זכות. אבל הוא של רב דוד עצר המושג של קו זכות. טוב, ניכנס לזה מאוד. אני חושב שאני אלך בצעדים איטיים, לאט לאט, לא? נגיע לזה, קו זכות, את מי דנים, את מי לא דנים. או נגמור את היסודות. לא, זה גם מושג בתורה, כן, זה מושג בתורה. אני חושב שזה שאלה של מתקדמים. זה שהוא דבר. כן. למה רבנו נגיד שתי דוגמאות? למה גם את הנקודה, כביכול למה צריך שתי דוגמאות? גם את הלבנה וגם את הכוכבים. למה הוא לא יסתפק בדוגמה אחת? למרות שהם קשורים וזה יפה. כי השאלה אם יש משהו שבזה יש ובזה... לפי דעתה של לבנה, זה שבסופו של דבר יהיה לה מילוי גם. לא יהיה לה רק חיסרון. כשמגיע לנקודת המילוי, זה נקרא בעצם הנקודה, הבירור של הכוכבים בעצם, מה שהכוכבים אפסים נתן לבנה, שאפילו שבחושך יש אור, משם נמשך, שהלבנה היא לא הולכת לאיבוד לגמרי, לכן מזה יוצא שכל לגדול. על פי דעתה של לבנה, מה אפילו בתוך המיעוט של הירח, יש אור, יש הכוכבים שמאירים, זה כמו שזה כבוד ללבנה, זה כמו מלווים אותה. על ידי זה בעצמה שנשאר נקודת אור, משם נמשך את העניין של קידוש הלבנה, שזה עיקר הפסת הדעת. שהרגע שיש לה מיעוט, אומרים לה, לא, יש לך מיעוט, אבל גם יש לך מילוי.
אז המילוי של הלבנה הוא בעצם הנקודה העיקרית. אבל זה נוצר על ידי הכוכבים. כן. כוכבים הם בעצם הנקודה. לכן כוכבים, אתה רוצה ילד מצייר ציור, איך הוא מצייר כוכבים? נקודת כאלה. אבל זה לא אצלה. זה לא אצלה, זה לא שלה. לא, זה המלווה שלה, בהתחלה היה כוכבים. זה עוזר לה, אבל זה לא שלה. לא, זה כמו, החז"ל אומרים, זה כמו המלווים שלה, זה כמו הצבא שלה, כמו החשיבות שלה. ברגע שהם יצאו, לפני זה לא היה כוכבים, לא כתוב במעשה בראשית כוכבים. רק אחרי מיעוט הירח כתוב את הכוכבים. אז הם נבראו בשביל להראות ללבנה שאפילו בתוך החשכות נשאר איזה משהו, ומתוך זה היא מקדשת את עצמה. לא, הם מלווים אותה, זה שייך לה, זה כמו הצבא שלה. זה כמו אלה שמלווים אותה. זה כמו סוג של כאילו נחמה בנקודה שכשהיא נתמעתה, אז היא מרגישה שהנה, אני לא פה. באים הכוכבים ואומרים לה... נשאר תמיד משהו. כן, המיעוט הזה הוא לא מיעוט עד הסוף. הנקודה הזאת שהיא מתמעטה ונשאר אור, זה מה שהרבי אומר שאי אפשר שאדם יהיה רשע גמור. שאפילו שנראה כרשע גמור, באמת נשאר משהו. שברגע שיש את המיעוט נשאר איזה משהו, מתוך זה, אז זה לי מובן שאפשר גם כן להחזיר את האור ולקדש את עצמו. באיזה כל הרב, לפני הרבה שנים שמעתי מהרב ברנר, שמוע צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, כי יש מאוד סכנה בלדון את הרשע. אז כאילו תעסק עם העבודה הזאת רק עם החברים הקרובים אליך, אנשי בית כנסת וכאלה. ובחד מהקלטות הרב אמר שכאילו יש לנו עבודה כזאת שגם לחפש לו, לקום לחפש גם אדם כזה שהוא אדם שהוא לא מהמניין, בסדר, שהוא באמת מלא... הרבה אין אדם צדיק, אבל היום הדור של האנשים הקרובים זה כבר ניסיונות של... לא צריך לחפש רחוק. אנשים הקרובים שאנחנו חיים איתם, כבר עוברים כאלה דברים היום, ציפורים כאלה. פעם אני צריך לחפש, לדון רשעים, אתה יודע, זה רשע שם בברלין, אני לא יודע. היום... תגיד איפה אתה הולך לפעמים, הלכתי להתבודד, בתל אביב יש יער נפלא, קוראים לו יער רוטשילד. אין שם בני אדם, יש שם הרבה כלבים, שדומו לבני אדם.